ויאמר אם שמוע תשמע לקול אדוני אלוהיך אשר בנפשתם ונתת למצוותיו שמרת חוקותיו עולם נחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך כי אני אדוני רופאך. דרך אגב, הפסוק הזה בשם המקובלים, כל מי שאומר אותו אחרי התפילה מובטח לו שהחיצונים לא יתאחדו בתפילתו. אז לכן יש מעלה מאוד גדולה לומר את הפסוק הזה גם אחרי מנחה, גם אחרי ערבית, גם אחרי שחרית, כל התפילות, מוסף, תמיד עשיתם עלינו לשבח, תמיד להגיד אותו. לכן תסתכלו, יש סידורים ששמו את זה מיד לאחר תפילת שחרית, נכון? זה לא רק שחרית, אחרי מנחה, אחרי ערבית, אחרי מוסף, אחרי כל דבר. שמו את זה בשחרית, אולי היה נוח למסדר של הסידור, היה לו נוח, אבל זה אחרי כל תפילה. למה מי שאומר את הפסוק הזה, החיצונים אין להם אחיזה בתפילה שלו. יש בזה סגולות ושמות קדושים נוראים שמבטלים את אחיזת החיצונים שהם לא ישתמשו בה. זה קשור לרפואה? לרפואה? רפואה זה כולל כל הדברים כולם. רפואה זה רפואת הנפש, רפואת הגוף, וכל הברכות כולם, כולל ברפואה יש הכל. בברכת אשר יצר יש סגולה לפרנסה, סגולה לזיווג, הכל יש. רק לכוון בכוונה. כל מה שקשור לרפואה זה מרפא את הכל.